בתחילת החודש צוין עשור לאירועי אוקטובר 2000. בעוד שהתקשורת והממשלה מקדמים זיכרון מסונן תחת הכותרת מהומות אוקטובר, ישנם כאלה שלא נכנעים לנרטיב הלאומני. יהודים וערבים מכל רחבי הארץ הגיעו יחד לנצרת ביום שבת, 2 באוקטובר, לציין את הריגתם של 13 ערבים, מרביתם אזרחי ישראל, בתחילת האינתיפאדה השנייה. המפגינים ביקשו גם למחות נגד ההתקפה על האוכלוסייה הערבית ועל המרחב הדמוקרטי בישראל על רקע חוק הנאמנות. ועדת אור פרסמה כתב אישום חמור נגד מדיניות ממשלות ישראל לדורותיהן ביחסן המפלה והמקפח כלפי 20% מאזרחי המדינה בכל אחד מתחומי החיים. ועדת אור פרסמה כתב אישום חמור נגד משטרת ישראל ויחסה האלים לאזרחי המדינה הערבים. אלה שהיו פעם בשולי המפה הפוליטית הישראלית הפכו להיות בתוך הזרם המרכזי ונציגם מעז לקרוא לטרנספר מעל במת האום. רמז היה איש מאוד עדין, היה הגון, ישר, אדם שאהב את כולם, אהב לעזור, אנשים אהבו אותו. כל אנשי הכפר יצאו אז והפגינו נגד הכניסה של שרון אז באותם ימים למסגד אל-אקסה. רמז נהרג ב-3 לאוקטובר 2000. הוא נורה על ידי צלף משטרתי, יריעה אחת הייתה במצח והרגה אותו. אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה, אז לפחות את הצד החלקי של הדעת, מי אמר, מי נתן הוראה, מי ביצע את ההוראה, ואם הדברים היו שלא כדין, שמי שאחראי לך חיסה בלי. במקום לקברו את הראיות, קברו את הראיות עם הגופות. 10 שנים אחרי אוקטובר 2000, כמעט ולא השתנה כלום. האפליה נמשכת, הריסת הבתים נמשכת, אי השוויון בתקציבים לרשויות המקומיות הערביות נמשכת. רוב רובה של האוכלוסייה הערבית, מה היא רוצה? היא רוצה שוויון, שוויון זכויות, שוויון אזרחי ולאומי. או שאנחנו נתקעים במצב הזה ורק מסתכלים על מה שעברנו, או שאנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו נמצאים פה, מה הלאה? צעירים, יהודים ויהודיות, ערבים וערביות, נאבקים יחד, האווירה הזאת משליחה הלאה. שיתוף הפעולה שאורגן ותוכנן מראש הניב אירוע בהיקף חסר תקדים. לעצרת קדמו סיורים בכפרים ערביים בגליל, בהם מתקיים חוסר שוויון וגזענות, דוגמת האיום בהקמת העיר חריש שנועדה לחרדים בלבד. הבתים הזה, זה פשוט הולך להיות רובע בתוך העיר החרדית. הוא מוקף משלושה עברים על ידי העיר החרדית ומצידו הצפוני על ידי מחצבה. אנחנו רוצים שעיר חריש תהיה עיר פתוחה לכל האזרחים, ללא הבדל דת או לאום. גם ערבים, גם יהודים, גם חרדים, גם חילונים יכולים לגור בה. אנחנו לא נגד חרדים, אנחנו לא אומרים שאנחנו מתנגדים שחרדים יבואו, אבל אנחנו מתנגדים שהעיר הזאת תהיה רק לחרדים. במהלך הסיור חתמו יהודים וערבים על התנגדותם לתוכנית הקמת העיר במתכונתה. בהמשך היום התקיימו בנצרת פעילויות הכוללות סדנאות, סיורים וביקור אצל המשפחות השכולות שיקיריהם נהרגו על ידי משטרת ישראל. דווקא מאלה שבאים מתל אביב, מחיפה, חבר'ה יהודים שבאים להגיד גם אנחנו נגד הרצח הזה, גם אנחנו נגד ההרג, אנחנו נגד הירי של המשטרה על אזרחים ערבים, אני חושב שזה מאוד מחזק ומאוד נותן כוח להמשיך. נשאלת השאלה, האם אנחנו יכולים לבנות מציאות אחרת? האם אפשרי חזון אחר של חיים אחרים? אני רוצה לקרוא מעל הבמה הזו, להפוך את היוזמה הזאת לגרעין של התארגנות ציבורית, יהודית וערבית, נגד הגזענות. أكره سفك الدم وصفارات الإنذار أكره سفك الدم وصفارات الإنذار أكره سفك الدم وصفارات الإنذار أكره سفك الدم وصفارات أنا מאוד מקווה ורוצה שבאמת זה יהיה אלה יהיו האחרונים שאנחנו מאבדים, כמו שכואב לאמא ערבייה כואב לאמא יהודייה. אני מאוד רוצה ומקווה שאנחנו בשנה הבאה לפחות נראה ניצני שלום, אם לא חתימה על הסכם שלום. עד שהענן יחלוף, עד שנעבור את התהום, עד ליום שבו הצדק והשוויון על עדל ועל מוסווה ולא פחות יהיו נחלת כולנו.
אגב, אם הייתם פותחים את ויינט באותן שעות, הייתם נחשפים למבזק הבא. עשרות יהודים וערבים מציינים יחד עשור למהומות אוקטובר. כן, אולי עד השנה הבאה ילמדו בוויינט לספור את המפגינים מעבר לעשרות.